the difference between natural and stay natural? 16 hours. לראשונה מרבלון קלר סטי, מייקאפ סטי נטרל, במרקם קליל שנשאר 16 שעות, כך שתוכלי להישאר יפה וטבעית. Only Revlon makes it, only you make it unforgettable. לבריאות יש טעם חדש, אנרג'י מיקס, שילוב מדהים של דגנים וגרנולה. אנרג'י, תעשו לעצמכם משהו טוב. אנרג'י! המשכנתה הצמודה חונקת אותך. חדש מבנק ירושלים, משכנתה לא צמודה לכלום. בנק ירושלים, 1-800-22-10-10. מבצע בחנויות ילו שבפז, קונים קפה ב-7 שקלים 99 ומעלה ומקבלים את הכוס מתנה. חינם. מתנה. חינם. מתנה. לא משלמים על הכוס, אז החינם. מתנה. אוללה. קונדומי, הקונדום שמשגע את אירופה. עכשיו הוא ב-25% הנחה בסופר פארם. חדש, נוקיה 300, אפקט האורות בקצב המוזיקה. טלפון דלוק, דלוק, דלוק. אמא הבטיחה לטלי הפתעה, נכנסה לחנות ומה היא ראתה? שאם קונים שתי אריזות של במפרס מקבלים את החילזון הנבון של פישר פרייס ב-29 שקלים 99. מבצע פמפרס, עכשיו בחנויות. מירב, המונית הגיעה, אני בדרך, ביי. שמעת חדשות? איזה מדהימה. מהפכה הזאת. אנשים השתגעו לגמרי. דמוקרטיות בננות נהיה. בכל שנייה דורפים לך פרסומת. אני אדם רציונלי. אני מדבר מהבטן. אכפת לי. את נראית לי מבינה. מה את אומרת על המצב? איך תגיב גלית? א', תתעלם, ב', תתלהם, ג', תביא אותה בשיחוק. פרלבו פרנסי. שיחקת אותה תיירת. חישגת. תביא אותה בשיחוק. תביא אותה בשיחוק. חישגת. הידעתם שלא בכפית תהיה 100% גבינה אמיתית? בפיצה של זוגלובק יש 100% גבינה אמיתית. פיצה משגעת במרקם פריך, רוטב עשיר וגם 100% גבינה אמיתית. כן, פיצה זוגלובק 100% גבינה אמיתית. בשבילי פיצה רק זוגלובק מהתנור באהבה. נקודה. אני לא אוכל כל דבר. חשובים לי הטעם, איכות הגידול והסביבה. דגי הדניס של חוות הדגים בים סוף עונים לי על כל הדרישות. נכון, בעבר התנגדתי להם. מתברר שטעיתי. עכשיו חידוש מהפכני מזוגלובק, פיצה מיוחדת למיקרוגל. פיצה כזו למיקרו עם 100% גבינה אמיתית עוד לא תאמתם. מת לטחון את הטלית בלי לטחון את כל הכיס? תביא מכשיר, דבר, שלח אס-אמס וגלוש ברשת ב-21 שקלים ואופ, יצא לך טלית ב-8 שקלים ו-90 לחודש ל-36 חודשים. רק 8 שקלים ו-90, קפיש? אסקייפ יש להם. רביעי, דן חלוץ מתכונן להמראה הבאה. אתה רוצה להיות במשקל? אנחנו מתחילים לטפס בהר, רוצים להגיע לפסגה. רעיון בלעדי עם המפקד היוצא של חיל האוויר. עובדה. בתחרות הזאת לא משנה מי הכי מהיר. משנה מי הכי מצחיק. תחרות הקומיקאים הגדולה יוצאת לדרך. הם יעשו הכל, אבל הכל בשביל להפיל אתכם לצחוק. ויצחק מי שיצחיק אחרון. האקדמיה לצחוק בקרוב בערוץ 2. התקלקלה הטלוויזיה? מחר אנחנו חוזרים ובודקים האם יש טכנאי טלוויזיה הגונים. יצאת צדיק, מחר.
חמישי בקולמותק, הסיוט של כוחות הביטחון. כמה קל לחדור לאחד האתרים המאובטחים בארץ ולבצע מגה פיגוע. קולמותק, חמישי, 845 בערוץ 2.